הלו. הלו. אלף, מה מנים? בסדר, מה שלומך? קשה לי לדבר בוואטסאפ, אני... בוא, עזוב, תסביר לי מה אתה צריך. אני צריך מציל. אתה צריך... כל יום, 7 שעות, מעכשיו עד 7 אוקטובר. אתה צריך מציל ש... אוקטובר, כל יום. הבנתי אותך. לא חבקת אותם, חבקת להם נורמלי. האמת, יש לי מישהו, תקשיב, יש לי מישהו מדהים, באמת, תותח, אבל יש איתו בעיה קטנה. מה קטנה? אולי זה טוב, זה בסדר. אין לו משרוקית. אין לו משרוקית? אין לו משרוקית. אני אתן לו 2. לא, אני אקימה באשרו. לא, הוא לא שוחט טוב. הוא לא שוחט טוב? הוא ממש לא... הוא מפחד, הוא מפחד מהעמוקים. ממה הוא מפחד? מהעמוקים. מהעמוקים. אין לו בעיה כאילו ברדודים, ברגע שזה העמוקים, הוא נכנס לסטרס. אתה רציני? כן, הוא... קשה לו עם העמוקים. כן, אבל מה, תיקח סיכון מציל שלא נכנס שמפחד מהעמוקים? אח שלי, זה טעות במספר, כפר עליך, אתה צריך למצוא... אני לא אלכס, אני עכשיו. אתה לא בשום אלכס, אחי, אתה התקשרת למישהו אחר לגמרי. כן, אחי. עזוב, אחי, שיהיה לך אחלה יום, רק תחפש את המציל האמיתי, ושיהיה לו משרוקית. ביי, גבר, שיהיה לך אחלה יום. ביי. אני לא אלכס, אחי, אני לא אלכס, וממש לא אלכס. אתה לא אלכס משפעים. לא, נשמה, אני רחוק משפעים. ביי, המלך. ביי. תודה לך, ביי. ביי.